То, что я хотел сказать. כן, רק שהוא יודע איפה קליפסים הזה, ואתה לא. זה הבעיה. וכוח שלך זה כאילו כוח סוס. תראה לך עם היד? כן, כן. בסדר. אתה תעשה כמו שנוח לך, אני אחפש את הכיוון. Да. То. זה. Шалат. אתה יודע מה זה. זה לחצן. Таглав. אין פה שלט. כך, כך. אמור לעבוד. לא, בלי סוויץ' הוא לא יכול לעבוד. עוד לא כן. נו. זה מצלמה. לא עובד בכלל. לא, זה בסדר שהוא שומע שווליום יש, זה יותר ווליום שהוא מביא. זהו, מספיק. איך מכבים אותו? טוב, תראה, אם אפשר, לא, זה כבר איך שמים אותו שהוא לא יכול. צריך ככה, תבוא וככה עם היד. שלא יפליק לך החוצה רק. ומאיפה זה? זה מהקופסה. זה כבל PL. זה כבל אוקס. אוקס? כן. זה ה-USB כבל. כן, זה עכשיו לא צריכים, כן. אתה צודק. ווידאו זה גם לא צריכים. זה סגרתי לך אותו ככה רק עם היד. כן, בסדר. שלא יפליק החוצה. כן. זהו, אבל איך אפשר עכשיו שהוא לא יזז? זה? כן, שהוא לא זז מתי שאני נוסע. זה לא ככה. אתה צודק. טוב. זאת אומרת שאני, אם צריך להחליף את הכפתורים האלה, אני יכול לקחת משם ולעשות. 1, 2, שני.